מלחמת חרבות ברזל, מושב קיץ. עושים למענכם בעוצמה יהודית, בביטחון האישי. הקמנו 933 כיתות כוננות בכל הארץ. הנפקנו מאז תחילת המלחמה 160 אלף רישיונות נשק. הקמנו צוות יהודי למאבק בהסתה ברשת ונעצו אלפי מסיתים לטרור. חוקקנו חוק שמשווה את הענישה כלפי מחבל קטין למחבל בגיר. העברנו בקריאה ראשונה, מי שמעלל מחבל יענש כמסית לטרור. העברנו בתומית הצעת חוק גירוש משפחות מחבלים. העברנו בקריאה ראשונה הצעת חוק שתחמיר את הענישה למי שיתקוף לוחם כליאה. העברנו בקריאה טרומית הצעת חוק שתחמיר את הענישה למחזיקי נשק לא חוקי. העברנו בקריאה טרומית הצעת חוק שתעניק סמכויות נוספות ללוחמי כליאה, גם מחוץ לבתי הסוהר. נציב שירות בתי סוהר, כל מילה. החמרנו את התנאים בבתי הכלא. אם הלכתי לבית סוהר, אז אני יכול להתקיים. היום גם האסירים מחלימים את זה, שזה לא שווה. אני חושב שהוא השיג את מטרתו. אני חושב שאנשים היום פחדים. משילות. נלחמים בתופעת השבחים. משילות בנגב. משילות ביהודה ושומרון. אושר בתומית, אזורים ביהודה ושומרון יוכרו כאזורי עדיפות לאומית. נלחמים למען הצפון. המשרד לפיתוח הנגב והגליל באמת עם אוזן קשובה כאן. שר וסרלוף הוא השר שביקר פה הכי הרבה. באמת אציין את עבוד השר וסרלוף על מה שהוא עושה למען צוות קו עימות. השר יצחק וסרלאוף, השר הזה בולדוזר. חוקקנו חוק משנה מציאות שיאפשר למשטרת ישראל לעצור חבר בארגון פשיעה לפני ביצוע פשע חמור על בסיס הערכת מודיעין. חוקקנו חוק שאוסר על השתת כלי שיט בשכרות למאבק בבני המיעוטים שהטילו אימה בכנרת ובחופים. חוקקנו חוק היסטורי שמעניק לחיילי צה"ל סמכויות חשובות להגנה על בסיסי צה"ל מפריצות וגנבת נשק. פועלים למען נפגעי המלחמה. חוקקנו חוק שייתן מעטפת של זכויות ומענקים לחטופים השבים. העברנו בקריאה טרומית חוק להקמת רשות לאומית להנצחת הטבח. בנינו תוכנית מיוחדת לקהילת שורדי המסיבות. למרות התנגדות חריפה של מערכת המשפט, מינינו שופטים שמרניים. העברנו בקריאה ראשונה הרחבת מגבלות על עברייני מין. הדרג המדיני מתחיל תפילת יהודים בהר הבית.